איך מזמינים בנוחות פנקסי צ'קים עד הבית. נכנסים לחשבון שלכם באפליקציה. לוחצים על כפתור הפעולות שבתחתית המסך. בוחרים בצ'קים. ולוחצים על הזמנת פנקסי צ'קים. בוחרים את סוג הפנקס. מקלידים את כמות הפנקסים. בוחרים את אופן קבלת הפנקסים. במידה וכל הפרטים נכונים, לוחצים אישור. וזהו, הפנקסים בדרך אליכם. לאומי, הכי נוח.